פוסט, פוסט שאנחנו קוראים אתמול, שמגיע אלינו, של מעיין שטרן, שהיא מורה. אנחנו רואים אותו עכשיו, והיא נמצאת איתנו באולפן, אני חושבת שהכי טוב שהיא תספר לנו. כן, שלום מעיין. שלום, שלום. אנחנו מדברים איתך, כי פרסמת את הפוסט הזה שמדבר על גיוס תרומות גם. ספר לנו קודם כל את הסיפור שלך. הבן נהרג בתאונת דרכים. איך בעצם? כן, איך אמרת, נשימה עמוקה? אז לגמרי אני לוקחת רגע נשימה עמוקה. לא תכננתי מה אני הולכת להגיד ואיך להגיד, אז מה שיאמר, יאמר. אחי הקטן, לפני 3 חודשים, נהרג בתאונת דרכים. זה אומר שקיבלנו שיחת טלפון שאנחנו צריכים להגיע לבית חולים, בידיעה ש... אוקיי, שאחי כנראה פצוע ואפילו פצוע במצב קשה, אבל שנוכל לראות אותו. והייתי הראשונה שהגיעה לבית חולים, ישר מבית הספר, ואני מגיעה ומתיישבים לידי צוות נכבד של בית חולים, ופשוט אומרים לי את מה שאף בן אדם לא רוצה לשמוע. בן כמה הוא היה? בן 22. אבל אח קטן הוא אח קטן בכל גיל, כנראה. חשבנו שפה זה יסתיים. כאילו, איך שהוא נגע במשפחה המוות, משהו ש... תמיד דברים כאלה קורים לאחרים, וזה... כאילו, טוב, אבל כאילו באמת איזושהי תחושה תמימה כזו שלנו, זה לא יקרה. וישבנו שבעה. הייתה שבעה מאוד מאוד קשה. לא חשבנו שאחריה תבוא שבעה קשה יותר. אח שלי הגדול הוא אבא במשפחה, רוני. הורים שלי גרושים כבר אין ספור שנים. הוא לקח את זה כנראה כמה... דרגות. כמה עומקים קדימה. הוא לא הצליח לרגע להבין מה זה אומר. אחי הקטן איתמר היה במקום של קשר מאוד מאוד חזק ביניהם, ממש כמו אב ובן. ביום האחרון של השבעה היינו אמורים לעלות לקבר של אחי הקטן, ואחי הגדול היה בדרך הביתה, מהבית שלו לכיוון הבית של אמא שלי. הוא הגיע עם מוות מוחי, הוא קיבל דום לב במונית. הוא שוחח עם הנהג מונית בדרך, ואמר, אני לא יודע איך אני עובר את זה, אני לא יודע איך אני הולך לעלות לקבר של אחי הקטן. תוך כדי במונית הוא פשוט קיבל דום לב, הנהג מונית לא שם לב לשום דבר, חשב שהוא בכאב גדול ובצער גדול. הוא לא שם לב שהוא חטף דום לב? לא, לא, לא. הוא הגיע לבית של אמא שלי, יצר את המונית, שאל אם יש איזשהו קרוב משפחה, יש פה אבל באוטו שנרדם. יצאתי מיד מהבית, ואני, כאילו, מה שאני רואה זה במקום של... אני, הדבר הראשון שאני אומרת לעצמי, אני לא רוצה לראות עוד גופה. אני לא רוצה לראות עוד גופה, אני לא רוצה... שוב, את הבן אדם הראשון שמגיע לזה, זה בלתי נתפס, מה שאת עוברת. אני... ניסו להחיות אותו במשך איזו שעה שלמה בשטח, בכביש. המון רעש משכנים, מה? זה אח של אותה משפחה שיושבת שבעה, משהו שבאמת היה בלתי נתפס. קשה לתפוס. אחי הגדול הובא לבית חולים, לאותה מחלקה בו אחי הקטן היה. אותו פרופסור שקיבל אותנו לדווח לנו על הפטירה של אחי הקטן, עם דמעות בעיניים, הוא בא ואמר שזה נראה מצב בלתי הפיך, שהוא הגיע לכאן כבר סביר להניח עם מוות מוחי. יומיים אחר כך עוד הלב כאילו הצליח לסחוב, וקיבלנו... בלתי נתפס ברמות תשובה. אחרות. ומעבר לדבר הזה שאי אפשר, להבין בכלל מה עובר אלייך, את מגייסת גם תרומות, נכון? אמא שלי, אני מדברת... מדברת על עצמי ועל כאב בתור אחות שבאמת חלק חזק במשפחה שלנו. אבל מחשבה שנייה רגע על אמא שלי לגמרי מורידה לרצפה. מה זה לאבד ילד? מה זה לאבד שניים? מה זה אח בכור, ילד בכור וילד קטן? אמא שלוויה, לוויה אמיתית
שהיא גם אבא, גם אמא במשפחה. איזשהו באמת איסורים ש... כאילו בעולם הזה ולא מהעולם הזה, היא נקלעה לחובות מאוד מאוד גדולים. חובות שהיו קרובים ל-300,000. יצא לי ככה לפני כחודשיים גם לכתוב על זה קצת, וכל כך הרבה אנשים טובים התגייסו ותרמו, קרוב ל-60,000 באמת בכלום זמן. ואז חיפשתי מה אפשר לעשות כדי באמת להיות במקום שאפשר יהיה לחסות את הבור של החובות, כי הבור שבלב... כן, הבור שבלב אי אפשר לחסות. זה ברור. אנחנו רואים עכשיו את הפרויקט הזה, בעצם פרויקט מימון ההמונים, ומי שיכול ורוצה, אז ככה אפשר לעזור. תודה לכולם. אין לנו את הפרטים רק גם בקול, כדי שאנשים ידעו וישמעו איפה אפשר לתרום. זה אתר שנקרא גיוסים, שדרכו העלינו המון תכנים. אני יכולה להגיד שאני כותבת כבר שנים על החיים שלי, ובעיניי זה איזשהו כלי שהוא פסיכולוג לכל דבר. אבל זה בעצם איזושהי הזדמנות באמת לספר על החיים שלי. ולכתוב קצת על המשפחה, וזה... פשוט לקחתי את זה כדי לכתוב כל מה שרק אני יכולה, כמה שיותר להוציא מהלב, כדי לצמוח מהכאב הזה, כי זו המטרה שלנו. אנחנו רוצים לנסות להתחזק ביחד, ולהמשיך לחיות. אם אנחנו כאן, כנראה יש לזה איזושהי סיבה טובה אחרת. אין הסבר לזה. אין, באמת אין. מעיין. מעיין שטרן, אנחנו משתתפים בצערכם כמובן, ואם אנחנו עוזרים, אז אנחנו... כמובן מקווים שבאמת הכסף יגויס. תודה רבה לך שהגעתם. עושים מעל ומעבר. תודה, מעיין. תודה לכם. ותודה לכל מי שפותח את הלב. תודה.